כמו כל יום שישי, הלכנו לשחק כדורגל בבית ספר ביחד, עם כל החבר'ה. ואחרי ששיחקנו איזה שעתיים, 3 שעות, חזרנו הביתה. ולירון אמר שכואב לו קצת הראש. הייתי בטוח שזה מהכדורגל, אולי הוא התאמץ יותר מדי. קשרתי לקובי, אמרתי לו, הבנתי שלירון הולך לעבור ניתוח כנראה בבטן, אמרתי לו מה קורה וזה, אני יוצא הביתה, נלך ללירון לבקר אותו, אז קובי אומר לי, אני מתקשר אליו, כאילו, הכי בסבבה, מתקשר אליו, יאללה, הולכים לבקר את לירון, עם השמחת חיים עדיין. קובי שומע אותי, אז הוא אומר לי, מה, שרון, אתה לא יודע? אמרתי לו, לא, מה? לירון גוסס. אני הייתי בן 11 כשזה קרה. לירון היה גר בקומה שמתחתיי, אחי קובי היה אחד מהחברים הטובים שלו. אז את תיקול המוות שלו, שנמשך בעצם עד היום, ספגתי ממנו. היום, לאחר 15 שנה, אני שואל את השאלות שתמיד רציתי לשאול. מה גורם לחברים להגיע מדי שנה ביום הזיכרון לפקוד את קברו? איך אפשר להתחתן, להביא ילדים, להתגורר רחוק כבר ממקום הילדות הזה, ועדיין לחזור לשם ולחיות זאת מחדש? הוא קם מאוד מוקדם ביום שבת בבוקר, ככה בסביבות 7 בבוקר, והוא ממש התלונן שהוא לא מרגיש טוב וגם היה לו חום גבוה. ההורים שלו לקחו אותו לקצין העיר. שוב, הוא כל הזמן קישר את זה לכאבים ברגל, ואז החליטו שהם מאשפזים אותו, אז אבא שלו בא לקחת לו בגדים, אז הוא שאל אותי אם אני רוצה להצטרף, להביא לו משהו. הצטרפתי אליהם, היינו במתקן בידוד בתל השומר. זוכרת שהוא הוריד את העגיל שלו, שהוא מסתובב איתו בסופי שבוע, תשמרי לי על הבת שאני יוצא. היה לו קר מאוד, אחותו הורידה את הגרביים והביאה לו אותם כדי שלא יהיה לו קר. וזהו, חשבנו שהוא נשאר רק ללילה. למחרת בבוקר עברתי דרכו בדרך לבסיס. גם הוא היה נראה כואב לי מאוד, התחיל לכאוב לו גם בבטן. ביום רביעי בבוקר לירון מרים אליי טלפון בשעה 7 בבוקר, והוא אומר לי, אמא, את באה אליי עכשיו, אני הולך למות, את באה אליי, את מוציאה אותי מכאן. את פשוט מאוד מוציאה אותי מכאן, אני הולך למות. בשעה רצתי לחדר של לירון, איפה שלירון נמצא, וראיתי את לירון צהוב כולו. אומר לי, אמא, כואב לי כל הגוף, אני לא יכולה, תוציא אותי מכאן. אני נכנסתי, דפקתי בדלת של הרופאה, אמרתי, תשמעי, תבואי, תראי את הבן שלי, הבן שלי כולו צהוב, אני לא אשכח, היא באה איתי, מחובקת איתי, אומרת, תשמעי, את אימא היפוכנדרית, במילים כאלו היא אמרה לי, לבן שלך אין שום דבר, והוא לא צהוב, ויש לו וירוס. אמרתי, תשמעי, אני לא מאמינה לך שאת ממשיכה להגיד לי שיש לו וירוס. אם את אומרת לי שיש לו וירוס, ואני מראה לה, אני אומרת, תראי את העיניים שלו, הוא צהוב, תראי את הידיים שלו, הוא צהוב, והיא אומרת לי, לא. לקחתי את לירון, בקושי לירון הלכנו איתו, ישבנו מול המשרד, לירון שכב עליי בספסל, עליי ועל גלית, והוא בוכה, ואני בוכה, וגלית בוכה, ואני אומרת להם, תשמעו, אני רוצה שתוציאו לי את הילד הזה מכאן, אני רוצה עכשיו לנסוע לבית חולים בתל השומר. הם אומרים לי, לא, את הולכת הביתה, את מפריעה לנו. אמרתי, תשמעו, אני לא מפריעה לאף אחד, אני לוקחת את הילד שלי. אמרו, אנחנו מביאים לך משטרה צבאית. אמרתי, תביאו לי משטרה צבאית. אני מכאן לא יוצאת בלעדיו. טלפון קיבלתי של לירון בבית חולים, שאני אבוא מהר, רצתי לבית חולים, אחרי הצהריים בשעה 4, הוא היה יושב בביתה במיון, וראיתי שפתחו לו בצוואר פה, היה לו סינור, והוא ביקש ממני, סבתא, תעשה לי טובה, אני יודע שזה פה אסור לדבר בטלפון, אבל את תיכנסי מתחת המיטה, תחכי ותתני לי מתחת המיטה את זה לדבר. הוא דיבר איתי בפעם האחרונה כשהוא היה בתל השומר,
הוא אמר לי, אני לא יכול לדבר עכשיו, הוא לקח את הטלפון של סבתא שלו, אני לא יכול לדבר עכשיו, אבל קבענו יום שישי אנחנו הולכים לסרט, אז אמרתי לו, כן, זהו, זו השיחה האחרונה שלנו. נגמרו השיחה שלהם, אז הוא אמר לי, סבתא, אל תעמדי, תעלי על המיטה שלי ותשבי, תשבי. וישבתי, אמר לי, סבתא, אני רוצה להגיד לך משהו. תדעי שאני הולך למות. זה דקות אחרונות שלי. מה פתאום? אמרתי לו. הימים לא היו קלים אז. אני זוכר את עצמי מנסה ללקט מידע על מצבו של לירון מכל הסובבים אותי. התשובות לא היו ברורות, אבל לפי המבטים והחוסר נוחות של האנשים אפשר היה להבין שמשהו לא טוב קורה. ואז גילו שיש לו את החיידק הטורף. לירון, המצלמה מתמקדת עליך. אני צריך לדבר עכשיו, נכון? בטח. רגע. אני לא רוצה שהוא יצטרך. נו, לירון. אני מתבייש, אני לא יכול. לירון רוצה להגיד שהוא טירון, תמיד יהיה טירון. הוא שנתיים ומשהו בצבא והוא רב"ט. הייתי איתו במשך 40 יום, גם בוקר, גם ערב, גם כל הימים. והיה לי קשה מאוד להיות איתו במצב שהוא נמצא עם צינורות ועם כל הדברים, כל המכשירים. גם בבית חולים, נכנסתי לחדר מיון, ואז אני רואה מיטה ראשונה, לא הוא, עובר ככה עוד מיטה, וזה היה בלילה, זה היה ריק, לא היו שם הרבה אנשים, מאוד שקט. ואז נעמדתי, פתאום ראיתי שאני נעמד מול המיטה של לירון, זה היה... פשוט קפאתי באותו רגע. ואני זוכר שאח או רופא פשוט הביא לי סתירה ונייר אותי, ואז יצאתי מההלם הזה ופשוט רצתי לשירותים, כי לא רציתי שהמשפחה תראה אותי בוכה. זה 40 ימים מטורפים. פשוט בקושי הגעתי לבסיס, ואם הייתי מגיעה מאוחר ויוצאת ישר לבית חולים. בבית לא ראו אותי, פשוט היינו שם כל הזמן במשמרות. אני, החברים, החיילים מהבסיס שלו היו שם כל הזמן. כל הזמן חיפשנו תשובות, ועברו שם רבנים, וכל אחד בא עם סיפור ועם משהו שצריך לעשות. קראתי בעיתון על אישה מבוגרת בת 82 או 84, שהצליחה לצאת מהחיידק הטורף הזה בעצם. היא הצליחה לצאת בגלל שהיא קיבלה בדיקות מקיפות מהרופא שלה בזמן, ואז טיפול תרופתי מתאים. באמת שהייתה תקווה לכולם שהוא יצא מזה. כן, הוא חולה קצת, מסונן. יצא מזה. בן אדם בריא, אתלט, תמיד הוא היה אתלט. היה משחק כדורגל כל שישי ושבת בצהריים, היה רץ, תמיד היה בכושר, לעולם לא בעודף משקל, ופשוט בחור בריא, תמיד היית רואה אותו מחייך, שמח, בריא, אף פעם לא האמנת שיקרה לו משהו. אז שאמרו לי, לירון מאושפז, כזה, אתה יודע, זה נקלט לי בתודעה של, נו, עד שבוע יעבור לו, מה הסיפור? כאילו, באמת, בקטנה. כל פעם באים החברים שלו, ובאים איתי לישון, כאילו. כל יום מישהו אחר. וממש דאגו שאני יישב איתם והכל, יאכל והכל. היו לו חברים טובים. לא היינו מפסיקים לדבר עליו, כל אחד היה מעלה זיכרון, כל אחד היה מעלה איזושהי בדיחה. היינו כל הזמן צוחקים על זה שהוא הלך לישון בספטמבר ומתעורר באוקטובר, כאילו, זה היה, כאילו... איזה מצחיק זה יהיה, בהתחלה זה היה, הוא הלך לישון בתחילת שבוע הזה והוא מתעורר בשבוע הבא, ואחר כך זה עבר לחודש אחר. כתבתי יומן כדי שאחר כך יהיה לו איזשהו קשר
ראיתי שעוברים ימים והוא לא שם, כדי לראות כמה אנשים באים, כמה אהבה הוא מקבל, כמה אנשים שלא האמנו שיהיו שם כל כך הרבה זמן בבית חולים, ומכבי תל אביב בכדורגל היה לעדכן אותו מה קורה, ובדיוק עשיתי בגרות חוזרת במתמטיקה, ונורא היה חשוב לו לדעת כמה אני מקבלת, אז רציתי לספר לו על הציון שקיבלתי, כל הדברים שעברו בימים האלה שהוא שם. התמונה שאני זוכרת, התמונה האחרונה היא לא הכי טובה. הוא היה מחובר להרבה מאוד מכונות, לדיאליזה, למכונת הנשמה. הוא היה מחובר להמון מכונות, הוא היה מאוד נפוח, הוא היה מאוד צהוב. עמדנו סביב לירון, ואני כל כך רציתי לצרוח, ולבכות ולצרוח, וכל כך בכיתי בשקט. אמרתי שהוא לא ישמע אותי, כל הזמן אמרתי שהוא לא ישמע אותי שאני בוכה לירון. לא רציתי שהוא ישמע אותי, וביקשתי מכולם שלא יבכו. אמרתי, אל תבכו. אני לא רוצה שהוא ישמע שאנחנו בוכים. הבעיה שלא רציתי להיפרד ממנו אפילו שם. עד שלא הבטיחו לי שיקחו אותו למקום, יחסנו אותו. עד שלא ראיתי את הדבר הזה, זאת אומרת, ללכת איתו. אין. אמרתי, אני לא זז מפה. והיה שם מלא צעקות, כולנו נכנסנו לחדר. זו תמונה שקשה לשכוח. ונפרדתי ממנו בנשיקה די טובה. אני זוכר את זה טוב טוב. נורא צרחנו ובכינו, ונשכבתי על הילד הזה, וכל המכשירים היו עליו. זאת בעצם הייתה הפעם הראשונה שפגשתי את המוות מקרוב. אני זוכר את הטלפון שצלצל בבית. אמא שלי ענתה, ומהמבט שלה כבר היה אפשר להבין הכל. יצאתי החוצה והתחלתי ללכת, לנסות לעכל את הבשורה. בהתחלה כל החברים היינו ביחד, ממש מחבקים אחד את השני, עוטפים אחד את השני, מנסים להישאר כל הזמן ביחד. בהמשך אתה מבין אני הבנתי לפחות שאני לא יכול להתמודד ככה עם המוות שלו, והתחלתי להיסגר יותר, להתבודד יותר. חודש או חודש וחצי אחר כך השתחררתי מהצבא. לא חיכיתי יומיים אפילו, פשוט לקחתי תיק וירדתי לאילת. אמרתי, אני לא רוצה להיות פה, לא רוצה להיות קרוב לשום דבר, לא... אני לא טיפוס שמשתף יותר מדי רגשות, מטיפוס שהוא שמח, שרק, צחוקים ודברים, פתאום אתה צריך להתמודד עם משהו מאוד מאוד רציני, משהו כאילו שאתה לא יודע גם, אתה לא מצליח להבין אותו, מת. מה, זהו, כאילו, נגמר, מה, לא מסתדר, לא...
הדרך שלי לזכור אותו הייתה בהומור ובצחוק. הייתי הולך אליו הביתה, כאילו גם בשבעה וגם אחרי זה, יושב אצלו בחדר ופשוט צוחק, אחי. צוחק, נזכר בכל הדברים הטובים שהיה לנו ביחד, כל הרגעים המצחיקים, כל הסיטואציות, כל היציאות, כל דבר קטן שישמח אותי, זה מה שרציתי לזכור וזה מה שהעליתי. כל אחד לקח את המוות של לירון בצורה קצת אחרת. אני חושב שאם לירון היום חי, עדיין היינו יחד, אבל בלי פצע בלב. לא קיבלתי את זה שהוא נפטר. אני חשבתי עדיין, הוא חי והכל, הוא צריך לחזור. הייתי עומד בחלון פה ומסתכל עם המדים, עם מובב וכל הדברים האלה. החיים נעצרו לנו. וכל אחד חי כל אחד ניסה לשרוד. לפעמים הייתי נוסע עם האוטו, הייתי רודף אחרי חיילים, אחרי זה שדומים לו והכל. דברים משונים הייתי עושה. במשך שנה, שנתיים, לא הכרתי את עצמי בצורה כזאת שמתנהג. לא היינו מבשלים אוכל, היינו קונים דברים לבית, כאילו אוכל מוכן. וגלית הייתה מכריחה אותנו שנקנה דברים. אז היה מצב שאני באבי, היינו הולכים לסופר והיינו עומדים מול הדברים של לירון האב, מול השוקו, מכל הדברים, לא היינו יכולים לקנות כלום, שנינו היינו עומדים, היינו בוכים, היינו אומרים כאילו לירון איננו, לירון לא אוכל, לירון לא זה, גם אנחנו לא רוצים. לא יכולתי לקום יותר. מה אני אגיד לכלתי? היה יותר גרוע ממני. מאוד גרוע. זה לא קל לאבד בן. פעם בשבוע אני מוכרח לגשת אליו, לא יעזור כלום. כי זה נותן לי שבוע חדש, ממש כוח לשבוע חדש. אם אני לא הולך באותו השבוע, זה כאילו אני סמרטוט. זה מה שנותן לי את ההמשך. לירון. איך הוא מדבר אליך? לא הייתי יודע. זהו ויכוח של המתקן, מה שכבר עזבנו. אני לא עובד יותר. ככה. אני לא עובד יותר. תראה, אתה גנבת לי את התפקיד. אתה גנבת לי את השנותן-צנע. אתה גנבת לי את התפקיד, יא מניאק. אז קום עכשיו. אני לא עובד, אני הייתי רס. לא יכול לעבור, הוא שם את הרגליים, הוא לא... למה ההתמרמרות הזאת? אבי! המוות של לירון מאוד ביגר אותי, מאוד ביגר את כולנו. מאוד נתן לי להעריך את החברים, להעריך את הדברים האלה שמחזיקים אותך מפוקס. זה נותן לך מבט כאילו טיפה אחר על החיים, שזה יכל לקרות כמו שזה קרה לו, זה בדיוק יכל להיות מישהו אחר מאיתנו. ממש ככה. זה האופן שזה קרה לו והדרך, יכלנו פשוט אנחנו להיות שם, והיום הוא היה יושב ומספר עליי. זה ממש זאת ההרגשה. וזה מה שבאמת גורם לך, אתה יודע, להעריך
להעריך יותר את החיים בפשטות ובמה שיש לך, כי באמת, באמת, שאי אפשר לתכנן כלום. אי אפשר לתכנן, אתה לא יודע מה יהיה מחר. זה סיבב אותי, הדבר הזה. אני החלטתי שאני לא מוכן לסגור את החיים שלי בצורה כזאת עד שלא חוויתי אותם, כי הם עלולים להסתיים, פשוט. והחלטתי שאני עוד לא מבוגר מספיק, ועדיין צעיר בשביל לחוות את העולם. אז פשוט לקחתי את הרגליים מאותו חבר, קובי שהזכרתי קודם, וטסנו לארצות הברית לאיזה 2.5, כמעט 3 שנים של טיול. לא תכננו את זה, זה פשוט קרה. אמרנו חודש-חודשיים והחלטנו לזרום. למה לזרום? כי אף אחד לא מבטיח את מחר. אני חושב שלא היינו מתבגרים כל כך מהר אם לירון היה עדיין בחיים. עצם ההתבגרות גרמה לכל אחד להסתכל לתוך עצמו, לתוך הסביבה שלו. נשארנו חברים, כולנו נשארנו חברים, ולירון היה החוט המקשר, אני לא הכרתי אותם בלי לירון, לירון היה מרכז. ונשארנו חברים, והיה ברור לנו שנגיע כל שנה, ואנחנו נמשיך להגיע כל שנה, וחלק מזה זה שדליה מקבלת אותנו תמיד, ועוטפת אותנו תמיד בהמון אהבה, ומדברת עם כולנו, ומאוד חשוב לה שנגיע גם אם היא לא עושה אזכרה גדולה ומזמינה את כולם, אז החברים של לירון חייבים להיות אחר כך אצלה בבית, אחרי האזכרה בבית העלמין, זאת אומרת, כל שנה. וזה גם ברור לכולם שאנחנו, לא משנה איפה אנחנו נמצאים באותו יום, אנחנו נעזוב הכל, וזה מה שחשוב כרגע, להיות עם דליה וגם להיות ביחד, ולהיזכר ולחשוב אחורה קצת. הפגישה הזאת זה לא לשכוח את לירון. זה בעיקר לא לשכוח את לירון, וגם לראות את החברים, לראות את כולם, מה קורה, מה שלומם, את המשפחות. ומספרים לנו על הדירות שהם קונים, ועל המשכנתאות שהם לוקחים. אנחנו חיים איתם. זה כאילו שאני חיה עם הבן שלי, ואני יודעת איפה הוא נמצא. זה כאילו, אני מרגישה שאנחנו זורמים איתו, גודלים איתו. אני זוכר שלירון היה הראשון שהוציא רישיון נהיגה. והיה לו את הסובארו האגדית של ההורים, שהיה לוקח אותה, אוסף את כולנו, זה היה תיבת הילוכים ידנית, היה לו הילוך, המוט הילוכים היה רוטט כזה, תמיד היה, והיה נהג טוב, היה נהג ממש טוב. הוא היה נהנה לי פשוט לנסוע. חלקנו נסיעה באוטובוס, והייתה איזה מישהי מאוד חמודה מהשכבה שלו שמה, שלמדה בבית ספר שלו, וקראו לה פרלי. והיא הייתה מאוד חמודה, היא יפיופה כזאתי, והשם שלה נורא הצחיק אותנו אז. וכל הנסיעה באוטובוס הוא מנסה כזה לדבר איתה, מנסה להגיד את השם שלה, והוא לא מצליח. הוא לא יוצא לו פרלי, יוצא לו פרלי או פרלי כזה, בורח לו משהו אחר. ואני זוכר שנקראנו מזה, כל הנסיעה, אני אומר לך, עד היום האחרון שפשוט, שהוא הלך מאיתנו, אני זוכר אותו שהוא לא מסוגל להגיד את השם הזה. כאילו, ותמיד היינו נזכרים באיזו סיטואציה כזאת או אחרת, הייתי רק אומר לו את השם הזה, אבל האדם היה נגזר, היה נקרא מצחוק. היום אני יודע שבגלל ההשפעה החזקה שהייתה ללירון על כל אחד ואחד מהם, שום דבר לא ישבור את הקשר הזה. לירון עדיין שם, בשיחות, ביציאות, בצחוקים ובמפגשים עם המשפחה. זה אנשים שאני לא הכרתי קודם, אלמלא לירון. הם הירושה שלו בשבילי. הם החברים שלו שהוא השאיר לי. והם חברים מאוד מאוד טובים. מסתבר שלירון גם בחייו וגם במותו הוא זה שמלכד את החבורה. ושאומר שנהיה בקשר. כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה. ואם אחד מאיתנו הולך מימנו, משהו מת בנו, משהו נשאר איתו.